בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים חלק ד' תלמוד עשר ספירות, שיעור מספר 3. אנחנו נמצאים באות ג'. למדנו בשיעורים הקודמים שאנחנו רוצים לדבר בפרק הזה, בחלק רביעי, על הספירות של העקודים, ומקרמנו איפה נמצאים העקודים בעולם אדם קדמון. כשהוא נמצא למעלה מטאבור, ועל זה הוא נותן לנו איזושהי עזרה בהתחלה. שתדע לך שקודם אצילות, אין לנו כוח לעסוק, ולא לדמיין ולא לדמות שום דמיון. אז הסביר לנו למה הכוונה, ואמר לנו שאין לנו אפשרות לדבר מיהוד ספירות האצילות, כל שכן לא מעק. אז יהוד ספירות האצילות זה כמו משל. כמשל מותר לנו לדבר, אבל תמיד צריך לעשות את ההבנה, כמו שאמר במבוא לספר הזוהר, באותת, שאנחנו צריכים לראות שכל מה שאנחנו מדברים מהאצילות, אי אפשר להבין אותם בחוקים הרגילים שלהם אנחנו רגילים. באותה מדרגה, החוקים שאנחנו מבינים זה חוקי גוף, וכל אצילות זה כמו ראש ורעיון, כמו ראש זה כנגד החוכמה בינה ודעת, והכתר זה האמונה העליונה. אז את הכתר וחוכמה כנגד אק ואצילות אנחנו לא כל כך יכולים לתפוס באותם חוקים התחתונים. אנחנו נאמר שהכל הוא בחינה יחסית. זאת אומרת שגם בתוך הראש עצמו יש מקומות שאנחנו לא יכולים להבין, ואת הגוף של הראש כן אפשר להבין. אבל גם בראש של הראש עצמו יש גוף וראש. אז את הגוף תמיד אנחנו יכולים להבין, ואת הראש של הראש לא יכולים להבין. נוצר מצב שתמיד יהיה מקום שאותו אנחנו לא יכולים להבין. בא לספר לנו על יהוד ספירות האצילות, ששם אומר לנו יש לנו להבדיל בין החוק של הכלים לחוק של האורות. מצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה. דיינו, דווקא הכלים היותר זקים, היותר עליונים, כתר, שהוא יותר זך, הוא מתגלה תחילה. כשאנחנו מדברים על כלים דקדושה, אז כלים דקדושה זה אומר שיש לנו אפשרות לעבד את הכלים, יש לנו אפשרות לעבד את המציאות שמופיעה מולנו בצורה כזאת שהעיבוד, מה זה עיבוד? איך אני מפרש את המציאות? שאני מפרש אותה כך, שאני יכול לייצר רגש כזה שמתקשר בדבקות עם העליון. שואל פליקס, מה שאנחנו אומרים שאין תפיסה אלא רק מעולמות ביאה, ועולמות אק והצילות הם בגדר משל ודמיון. הרי כל העולמות העליונים הם רוחניים ומופשטים, ומעבר למושגי זמן ומקום. וכך, שמה ההבדל מבחינתנו בין עולמות ביאה, ששם כבר זה לא רק בגדר של משל ודמיון. אז הוא שואל, אומר, ההבדלה שלנו כבני אדם כרגע היא לא בין ביאה לאצילות, היא בין העולם הרוחני מעבר לגשמיות, או כמו התפיסה שלנו מבחינה מדעית בעולם הגשמי. יש פה כוס, אני רואה פה כוס, אני לא יכול לתפוס עכשיו שזה בלי זמן ומקום. התשובה היא, שכמו שהתחלתי לומר קודם, שזה באופן יחסי. מלמדים אותנו את הכלל. אומרים לך, תראה, אצילות ואק אתה לא יכול לתפוס. ביאה אתה יכול לתפוס. עכשיו בוא נראה לאיזה מציאות מדובר. אתה מדבר עכשיו רק על הכוס, גם היא בנויה בצורה של אק, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. בריאה, יצירה ועשייה זה הגוף של תפיסת הכוס. ויש גם בתפיסת הכוס, כמו הכוסיות שבכוס, כמו שבעל הסולם אומר, השולחניות שבשולחן. הדבר היותר מופשט שיש בכל דבר שאתה תופס, כל דבר שאתה ניגש אליו, יש גם את הצד הפנימי שלו, אותו אתה לא תופס, בו אתה צריך להאמין או לדבר עליו כדי משל ודמיון. אז מה לנו אכפת מהמציאות הזאת הגדולה שמדברים על אק והצילות? התשובה היא שאנחנו רוצים להבין את החוקים העליונים, כי החוקים האלה פועלים גם פה, ואליהם אנחנו רוצים לאט לאט להתקלל. זה כמו שאדם שאל, מה אכפת לי
ממה קורה בעולם כולו, איך בנויים הגלקסיות. מה, אכפת לי איך בנוי הבית שלי, איפה החדר, איפה הדשא ואיפה המשחקים של הילדים? אומר, כן, אבל אם אתה תבין את הכלל היותר גדול, דרכו אתה תוכל להבין גם את הדברים הקטנים וגם תוכל להתחבר לדברים יותר גדולים. אנחנו מדברים על המבנים שלומדים אותם באופן כללי, ואז הם מתאימים גם למקומות שבו אנחנו פועלים. ואז זה מגלה לנו את החוק, הוא אומר, החוק עובד כך. ואם החוק עובד כך, עכשיו כל אחד ייקח את החוק הזה, ויראה איפה מקום העבודה שלו, ולשם הוא יתאים את החוק הזה. אז לכן אנחנו לומדים את זה באופן כללי על כלל המציאות, כלל המציאות של העולמות, ואחר כך אנחנו מקישים את זה, כל אחד למקום שבו מדובר. אז אמרנו שמצד הכלים העליונים מתגלים תחילה, מצד האורות, האורות התחתונים נכנסים תחילה. וזה מאוד מאתגר לראות שכאשר אתה רוצה להכיר משהו או להרגיש משהו, אתה צריך להתחיל דווקא מהדברים היותר זקים. ואתה אומר, אבל אני רוצה להגדיר לעצמי, לבדוק מה אני יכול במה אני יכול לפעול? איך אני יכול להתחיל לאבד את דברים בחיים? ואז אומרים לך שהאפשרות לך לבנות או להשיג דברים, כמו שאנחנו יכולים לראות כאן בציור, זה שאם מתחיל האור להיכנס במדרגה, אפשר את הציור. אז השלב הראשון נכנס רק אור הנפש, לכלי דה כתר. כלי דה כתר זה אמונה. זאת אומרת, קודם כל אתה צריך להתחיל לבנות את האמונה שלך. אם אתה לא מתחיל מאמונה, או מהאקסיום הראשונית, מאיזשהו ודאי ראשוני, משהו שמעליך, כמו צד הכתר, אז אתה לא באמת תתחיל לתפוס משהו. אם אתה רוצה לתפוס רק מצד הצרכים שלך, מה אני צריך עכשיו? אני רוצה לאכול ושתות, משם אתה לא יכול להשיג. התחלת ההשגה שלך מתחילה דווקא מהכלי של אמונה. גם אם אתה לא מבין שזה ככה, ככה זה עובד. אבל האמונה בהתחלה, כשלא הגעת לצרכים שלך, שפעלו על פי כל הסדר הקודם, אז אתה, לא, אתה תרגיש רק נפש. ולכן האמונה בהתחלה היא אמונה כללית. באופן כללי, בן אדם אומר, אני מאמין בבורא. אבל זה שהוא מודע לאמונה הזאת, זה כבר קדושה. במקום להגיד, אני מאמין בבורא, אבל לא באמת מאמין בבורא, ומתעסק רק בצרכים המיידיים שלו. והצרכים המיידיים שלו הם לא באמת מבטאים את האמונה שלו, כי הצרכים המיידיים שלו לא קשורים בכלל לאמונה שלו. ואז הוא מתעסק רק בצרכים שלו. הוא צריך לשתות, לאכול, לישון, להוליד ילדים. אבל זה ככה לא בונים את המציאות של האדם, את המציאות של העולמות. כי המציאות האמיתית היא שאנחנו קודם בונים את האמונה, אחר כך את המחשבה, אחר כך את עולם הרגשות, אחר כך את המעשים, ורק אחר כך את הצרכים. אז לא נלך ממטה למעלה, ומצד הקיום, אתה תתחיל מלמטה, אבל אל תחשוב שהשגת משהו. לא השגת כלום. התחלת ההשגה שלך, שזה נקרא התלבשות של אור בכלי, לא שאתה לא תרגיש רצונות. מצד הרגשת הרצון עצמו, לא רצון זה קדושה. מצד חומר הגלם של הרצון שנקרא השתוקקות, אתה תרגיש קודם את הצרכים. אתה לא תרגיש שאתה צריך להאמין. אבל מצד האמת, מצד השגה של, של התלבשות אור בכלי, של צד הנשמה, אתה צריך להתחיל להשיג מהאמונה. או צריך לדבר מזה, זה אחת מההשלכות של זה, אבל בינתיים מה שאנחנו צריכים בעיקר לזכור, זה שמצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה, מצד האורות, האורות התחתונים נכנסים תחילה. אז אומר לנו ומזהיר בכל מדרגה, כדאי לך להסתכל תמיד באופן הזה ולראות על מה מדברים, על האורות או על הכלים. ופה אנחנו נמצאים בעוד ג' האורות לגוף דאק, מפה עד הטבור נקראים עקודים. אז מי זה העולם העקודים? לא הראש, וגם לא למטה מטבור. כאשר אנחנו מסתכלים על פרצוף, סליחה,
אם אנחנו מדברים על זיווג דעקה, אז זיווג דעקה, יש לנו עיגול, ומגיע אור, והוא נדחה על ידי המדרגה, ואז מייצרים כלי שנקרא אור חוזר המלביש, ואז שבא להתפשט האור במדרגה, אז מה שאפשר היה לקבל, מקבלים עד הטבור, ואז יש לנו הפסק המדרגה שאומר עד לכאן טוב האור, עד מקום הטבור, ומטבור ולמטה, הציום רגלין לא מקבלים. אז כל המציאות הזאת נקראת ראש, המציאות הזאת נקראת גוף, תוך המדרגה, וזה סוף המדרגה. המקום הזה הוא נקרא העקודים, המקום הזה. המקום של התוך לא הוא קורא עקודים. עכשיו באופן כללי, אנחנו קוראים לכל המדרגה הזאת עקודים, אבל הוא קורא רק לזה עקודים, עד הטבור. איך הוא יקרא לראש? אין סוף. איך הוא יקרא למקום של הסוף? אצילות עד שתי שלישים התחתונים ולמטה ביאה. אז כך מתחלק כל הפרצוף הראשון שיצא במדרגה. אז התוך נקרא עקודים, באמת פה יצאו גם הפרצופים אב וסג. למטה מטבור, יש לנו את הצילות בשני שלישים התחתונים של למטה מטבור, ובשליש התחתון יש את עולמות בריאה, יצירה ועשייה. כך מתחלק הפרצוף. אז זה מה שהוא אומר לנו. אפשר? האורות. דאק מפעד הטבור נקראים עקודים. הנה כתוב, וירא בחלום והנה העתודים העולים על הצון. עקודים, נקודים וברודים. וגם כתיב, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך. פסוק זה רמזו כל בחינות אלו שאנו מדברים בכאן, כי לבן הוא סוד לובן העליון, שהוא קודם כל האצילות הזה. והוא עושה כל אלו הבחינות שהם עקודים, נקודים וברודים, לצורך האצילות שהציל אחריהם, אשר הוא נקרא בשם יעקב. והתחיל בעקודים. את אותה הכנה כדי להוציא את עולם הצילות, התחיל בעקודים. דיינו בשורש שנקרא עקודים, עקודים הוא השורש כדי להוציא את עולם הצילות. כי הם האורות היוצאים מפד האדם קדמון, אשר בהם, בהם הכוונה היא, באורות האלה או בעקודים בפה, התחיל גילוי הוויות הכלים. מצד, מה זה הוויות הכלים? היה לך כלים דעיגולים כבר, הוא אומר, לא. כלים לא מתחילים מהעיגולים, עיגולים זה רק חומר גלם. ההשתוקקות שנוצרה אחרי הצמצום, שהסתלק האור, זה לא כלים. אלא הכלים מתחילים, מצד הכלים דקו, הם התחילו, זה נקרא כלים דקדושה, התחילו דווקא מפה ולמטה. ראש זה ממטה למעלה, אין כלים בפועל, רק מפה ולמטה הם נקראים כלים. להיות יוד אורות פנימיים ומקיפים מקושרים ומחוברים יחד בתוך כלי אחד. תכף אנחנו צריכים עכשיו ללמוד מה זה פנימיים, מה זה מקיפים. את כל הלימוד הזה עכשיו הוא רוצה ללמד אותנו כדי לקשור לנו את הלימוד לאני מדבר איתך על עקודים. למה? כי זה הכנה לקראת הצילות. עכשיו לסיבה זו נקרא עקודים מלשון ויעקוד את יצחק. רוצה לומר ויקשור. כאשר רוצה להוציא את עולם הצילות. אז צריך לעשות הכנה, לפני כן בעולם העקודים, בעולם אדם קדמון. וההכנה שעושים היא יציאת ג' הפרצופים, גלגלת אב וסג, שזה כנגד כתר חוכמה בינה בעולם העקודים. הם מכינים לנו את עולם הנקודים, שם תהיה שבירה, שזה עקודים נקודים, וברודים זה עולם הצילות. שם נתקנו ג' הקווים.
גם בזין תחתון. אז מה? מה זה יהיה נקודים? נקודים זה ניסיון לבנות את עולם הצילות בצורה כושלת. לא הצליחו. אז הקודים זה קו אחד שהוא דין. נקודים זה ג' קווים, אבל רק בראש ולא בגוף. ועולם הוורודים, שזה עולם הצילות, יש ג' קווים גם בגוף. עוד לא דיברנו על זה, וצריכים לאט לאט לבדוק מה אומר כאן. אז בואו נראה את האור פנימי. האור פנימי מתחיל של עוד ג' על האות ד' הקטנה, והנה העתודים העולים על הצון עקודים, נקודים וורודים, באות ד' למטה. בעמוד ראש י' בטור ב'. והם שמות של ג' עולמות הראשונים שנשתלשלו זה מזה עד שנאצלו עשר הספירות כהלכתן. דהיינו, עשר האורות. הנקראים נפש רוח נשמה חיה יחידה מלבשים בעשרה כלים הנקראים כתר חומה בינה חסד גבורה תפארת נצחות יסוד מלכות. זו השלמות שאליה רוצים להגיע. לאיזה שלמות? שיש עשרה כלים די קדושה כמו שבחרנו ביתר דבקות. ואת הכלים האלה אנחנו מבקשים לבסס בתוכנו. איך? אז צריכים לעשות תיקונים כדי להגיע אליהם. ומתחילה לא נתעצל. נתעצל הכוונה נאצל. למה הוא אומר נתעצל? כי זה גם בשיתוף התחתון. מניין התפעל. לא נתעצל אלא כלי אחד. שהוא נקרא כלי מלכות. שכל העשרה אורות, במקום שיהיו מפורטים, אור יחידה לכתר, אור חוכמה, לא היו מפורטים. כולם באו בכלי אחד, באיזה כלי? של מלכות. אשר כל העשרה אורות היו מלבושים ונקשרים בכלי האחד ההוא. גם זה נקרא עולם הראשון בשם עולם העקודים, מלשון עקוד וקשור. כי כולם קשורים בכלי אחד שנקרא המלכות, שהיא מטרת הבריאה, לקבל בעל מנת להשפיע. כמו שמבאר עניין זה לפנינו ונקרא גם כן קו אחד או עולם אדם קדמון. ופה אולי יש לשאול מדוע אב וסג גם נקראים עקודים. מלא גלגלת הוא נקרא עקודים. ומה התשובה? גם בהם לא היה שיתוף מידת הרחמים בדין. אלא הם גם יצאו רק על בחינת המלכות. אז מה יהיה הבדל ביניהם? רק גובה קומה. אבל הרעיון הוא אותו רעיון. כל האורות בכלי אחד. מה זה כלי אחד? רק כלי לקבל. לקבל כמובן בקדושה זה לקבל בעל מנת להשפיע. לא משנה איזה אור, אבל לקבל אותו בעל מנת להשפיע. ואין לי פירוט של הכלים, לכן אין לי פירוט של האורות. הפירוט של הכלים בהתחלה מתחיל עם ימין, שתכף הוא יסביר לנו שימין זה רצון להשפיע, בשמאל זה רצון לקבל, וקו אמצעי משולב משניהם. עוד לא הייתה מציאות כזאת, היה רק קו אחד. אם יש רק קו אחד, קו אחד זה אומר כלי אחד. אז לא הייתה את החלוקה הזאת, לא בגלגלת, לא באב ולא בסג. אז הוא מסביר. כמו שהתבר עניין זה לפעמים ונקרא גם כן קו אחד או עולם אדם קדמון. קו אחד נקרא משום שהאור מלובש רק בכלי אחד ואין בו עוד ג' הקווים של ההנהגה. אז זה נקרא קו אחד. אז באמת פה הרבש שואל למה לאב וסג? זה כאילו לכאורה ג' קווים, גלגלת אב וסג, אומר לא. לא היה שם ג' קווים. בגלל זה אב וסג שייכים לעולם הקודים.
ואין בו עוד ג' הקווים של ההנהגה, נקראים חסד, דין ורחמים. זאת אומרת, יש את הנהגת התחתונים, ולפי הנהגת התחתונים, לפי איך שהתחתון מרגיש את ההנהגה, ככה אנחנו מבינים את אותו עולם. כי כלי זה מכונה מידת הדין, שהוא כלי מלכות. זה דין. למה זה דין? כי אנחנו לא באמת יכולים לקבל על עצם המלכות, לקבל בהמלנת להשפיע. למה? כי יש עליה צמצום. ואם יש עליה צמצום, אז אי אפשר באמת לקבל בהמלנת להשפיע. אמנם, אחר כך נעשה שיתוף עם מידת הרחמים. כלומר, שמלכות המכונה מידת הדין, נתקללה ונשתתפה עם כל ספירה וספירה מתת ספירות הקודמות עליה, המכונות מידות הרחמים. אז הוא מחלק. והוא אומר לנו כך. אחר כך הכוונה היא לאחר עולם אדם קדמון, לאחר עקודים. למטה מטאבו, יש ג' קווים, אבל לא בכל המציאות למטה מטאבו. כמו שאם אנחנו מסתכלים על הציור, אז אנחנו נאמר ככה. בעקודים אנחנו נאמר שיש רק קו אחד. פה יש כבר ג' קווים. בנקודים יש ג' קווים בראש. וכל המציאות פה למטה היא תהיה רק בג' קווים. שהם נקראים חסד, דין ורחמים. איך? על ידי זה שאומר לנו שהמציאות מתחלקת לכתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. המלכות היא הכלי שמכילה את כל התת ראשונות. כולם הם כמו אור שכולם מתנגזים לתוך המלכות. רק היא, המלכות, היא הכלי שמקבל את כל האורות. הם לא יכולים לקבל אורות, אלא הכל מתנקז פה בתוך המלכות. אין כלי אחר. זה נקרא קו אחד. ג' קווים, מה זה אומר? הוא אומר שבג' קווים, מה שקרה הוא שיש לנו הרבה סוגי כלים. יש לנו כלי פה, וכלי פה, וכלי פה. נוצרו 10 כלים. ויש גם את הכלי של המלכות. כל 10 כלים, כל אחד מהם קיבל כלי. איך? על ידי זה שמלכות עלתה, המלכות שהייתה פה, עלתה לכל המדרגות, ולכל מדרגה היא נתנה את התכונה הזאת של הכלי. הוא לא מספר לנו איך ולמה זה קרה, אבל זה מה שקרה. שהמלכות עלתה, זה נקרא שמלכות עלתה לבינה, זה כל הרעיון של צמצום ב' שלומדים אותו רק בחלק גבב. אבל פה, כדי להסביר לנו על עולם הקודים, שמה שמעניין אותנו כרגע זה ללמוד, זה על עולם הקודים, מה קורה פה. אז הוא רק כדי להבדיל לנו בין מה שקורה כאן, בתוך, בעולם הקודים, בגלגל תאפסג, לבין מה שקורה למטה מטאבו, בעולם הנקודים והוורודים, ובהמשך גם בעולמות ביה, לכן הוא מספר לנו על ההבדל ביניהם. אבל באמת, אין לנו מספיק ידיעות בחלק הזה כדי להבין מה זה ג' קווים, איך זה קרה, איך מלכות עולה לבינה, מה פתאום היא דווקא עכשיו עולה לבינה ולא בשלב אחר. אז את כל זה עוד לא לומדים, אבל הוא מספר לנו. תדע לך שיש גם מציאות כזאת של ג' קווים, שהיא נקראת עולם הצילות או עולמות ביאה, כרגע לא מדברים מהם, אבל תדע שיש גם מושג של ג' קווים. וכרגע מה שאנחנו נדבר זה בקו אחד. מה מגדיר לנו קו אחד? זה שמדברים רק
על רצון אחד, שנקרא מלכות, לקבל בעלמת להשפיע. או כן יכול לקבל בעלמת להשפיע, או לא יכול לקבל בעלמת להשפיע, וזאת המטרה. אוקיי. אמנם, אחר כך, לאחר הכנסה שיתוף מידת הרמים, כלומר שמלכות המכונה מידת הדין, התקלה ונשתתפה, עם כל ספירה וספירה מתת ספירות הקודמות אליה מכונות מידות הרחמים. למה הן מכונות מידות הרחמים? כי הדין של מלכות אותו התגלתה בהם. שעל ידי שיתוף הזה נעשה כלי בכל ספירה וספירה. לנו גם לכתר יש לי רצון מגולה וגם לחוכמה וגם לבינה וכן לכולם. שאז נגמרות 10 ספירות כהלכתן. למה? כי אז האורות או הרגשות השונים, שזה נקרא התלבשות האור בכלי, או הידיעות השונות, יכולות להתפרט. פתאום נהיה לנו פירוט ולא כלל רק. ואז נשים בעשר הספירות, ג' הקווים של ההנהגה נקראים חסד, דין ורחמים. אז איך זה משתלב? למה פעם אחת אתה אומר לי 10, ופעם אחת אתה אומר לי 3? אז תחליט. אם היית אומר לי, היה קו אחד, היה רק דין. עכשיו יש לי חסד, דין ורחמים, אז יש עכשיו 3 קווים. למה אתה אומר לי עכשיו 3 קווים? אז 3 כלים. ופה אתה אומר לי שיש 10 כלים. אז הוא לא מסביר לנו את זה פה מספיק. ובאמת זה לא המקום להסביר את זה מאוד, אבל אפשר לומר קצת על העניין הזה, שכאשר מלכות עולה לבינה, שמלכות עולה לבינה זה קורה באופן כללי, ובאופן פרטי מלכות שהיא נקודת דין עולה לכל אחד ואחת מהבחינות. אז באופן כללי יש את הלמעלה מהדין, למטה מהדין שהוא דין, אז למעלה מהדין יהיה חסד, קו ימין, למטה מהדין, למטה מהפרסה או למטה מהסיום הזה יהיה קו שמאל, כי הדין שולט עליו, שזה נקרא דין, והחסד, קו ימין יהיה למעלה מהפרסה, ואז באיזשהו שלב, כשניהם יבואו לידי ביטוי, אז יהיה מחלוקת ביניהם, ויבוא קו שלישי ויכריע ביניהם, שהוא נקרא רחמים. אז זה שמלכות באה ועשתה בכל ספירה וספירה דין, אז יש לנו דין שאני לא יכול להגיד שהוא הכלי שלי, ואני גם לא יכול להגיד שהחסד הוא, הימין הוא כלי שלי, כי אני צריך כלי של מלכות, אבל מלכות היא כבר לא כלי יחיד, יש לי גם כלי של ימין, שאומר אני רוצה להשפיע. זה המובן כלי של ימין. אני רוצה להשפיע, לא מגולה לי זה שאני רוצה לקבל. אז זה פתאום רצון להשפיע, וגם רצון לקבל, אז הרצון להשפיע ורצון לקבל הם שני רצונות שונים. אז מי אני? אני לא יודע מי אני. אני רצון להשפיע או אני רצון לקבל? אני רוצה עכשיו לעשות טובה לחברי ראובן. אני גם רוצה לקבל מחברי ראובן. אז מי אני? אומר, אתה שילוב של שניהם. אתה לא רק רצון לקבל כבר ולא רק רצון להשפיע. עכשיו ההנהגה היא על ידי קו אמצעי המשותף לשניהם בכל אחד מהמקומות שזה מופיע. בבקשה. אז מתי זה בדיוק לפי המפה אחר כך הזה? מתי נעשה השיתוף? אז אם נסתכל רגע על הציור, אז אנחנו נאמר שאחר כך זה כשעוברים 100 עקודים מלמעלה מטבור ללמטה מטבור. זה אחר כך. אחרי עולם העקודים. אחרי עולם העקודים. מי זה עולם העקודים? גלגלת אבסג. אחרי סג. אחרי סג בא פרצוף מה? מה זה נקרא עולם הנקודים? הוא, בגלל שהוא התקלל עם דלת ג' אז הוא יצא גם כעולם, ככמה פרצופים שנקראים עולם. אז זה נקרא עולם הנקודים שיצא למטה מטבור. מי שמע זה אחר כך, אחרי עולם הנקודים, אחרי הישג. כן? מה? הוא נשבר, אבל זאת לא הייתה השאלה שלך אם הוא נשבר או לא, השאלה מתי. מה זה אחר כך? אחר כך זה אחרי גלגלת האבסג. זה נקרא אחרי עולם העקודים. בבקשה, אילן. אהב אנחנו רואים פה שמלכות ענתה לבינה, מה גרם לה? היה לה איזה חוק שחייב אותה
אז אנחנו לא לומדים את כל הסיבות למה נהיה צמצום בטח, אנחנו לומדים את זה בעזרת השם בחלק ו' או בפתיחה בעוצה מחבט. אז היה דברים שגרמו לה לעלות לבינה. כרגע זה לא משנה למה זה קרה, כי אנחנו יודעים שהייתה גם מציאות כזאת. אנחנו לא לומדים על צמצום ב', אנחנו רק רוצים להבדיל את זה מצמצום א', ובאמת ההנהגה שאנחנו מרגישים זה של חסד, דין ורחמים. כמו שאומר הבעל שם טוב, הכנעה, הבדלה והמתקה. ואלה דברים שאנחנו צריכים ללמוד אולי אפילו יותר, אבל אנחנו לא נבין אותם אם לא נקדים ללמוד על עולם הקודים כמו שצריך. עכשיו, עצם העלייה הזה יצר ג' קווים? כן, יצר בעת ואחר כך בלית ברירה צריכים למצוא גם את הג' הזה. עכשיו, בעצם שהיא עלתה לבינה, בעצם היא עלתה לכל בחינה ובחינה, לבינה שבכל בחינה ובחינה. לבינה שבכל ספירה וספירה. כל ספירה וספירה. שואלים, אם האדם הוא שילוב של שני הרצונות, וההנהגה היא לידי קו אמצעי, מה העבודה שלנו? לזהות את ההנהגה הנכונה, לזהות את שניהם, לשלב ביניהם, או משהו אחר. אז העבודה היא עבודה מורכבת, היא לא עבודה של דבר אחד. תלוי באיזה שלב בעבודה אנחנו נמצאים. כל פעם יש לנו סוג של עבודה אחר, רואים את זה גם לפי המועדים, רואים את זה גם לפי הנהגה, אבל להגיד באופן כללי, זה ללמוד לשלב בתוכנו את מה שאנחנו צריכים לעשות גם מחוץ עלינו. הרי אנחנו זה דין, והבורא כולו חסד, כולו השפעה. גם בתוכנו זה מתקיים. אז נוצר תהליך מאוד יפה. אז הקודים בא קודם כל לגלות לנו שיש בורא בעולם, שזה נקרא יותר קו אחד. אבל אנחנו עוד לא באים לידי ביטוי. דווקא כשמתעורר הדין מצידנו, אז אנחנו מסוגלים לראות שיש כבר שני דברים בעולם. גם חסד בתוכנו, שחשבנו שיש רק אצל הבורא, יש גם בתוכך חסד. כי המלכות שעולה לתת ראשונות אומרת, רגע, בתת ראשונות שהן מקום השפעה, יש גם רצון. אז יש לי רצון גם להשפיע בתוכי. אז יוצא מצב שבתוכי יש עכשיו חלוקה לצד הבורא שבי, שהוא חסד. צד הנברא שבי שהוא דין, אני לא יכול להזניח לא את זה ולא את זה, אני לא הבורא, אז אני לא רק חסד. אבל יש בי גם חסד, גיליתי שיש בי גם חסד. ופתאום אני רואה, זה דווקא מקשר אותי לבורא, אבל אני לא יכול לעזוב גם את מידת הדין שבי, אז מה אני אעשה? כי נוצר מצב מאוד מאוד מעניין, שמלכות עולה לבינה, אז היא אומרת, רגע, יש פה באמת חסד גדול מאוד מצד הבורא, אבל יש פה גם את הרצון שלך, מה תעשה? אתה מחולק לשתיים, מי אתה? זאת אומרת, אני שילוב של שניהם. היכולת שלי לשלב בשניהם בתוכי מאפשרת לי להתקשר לבורא. ואז רק על ידי הרחמים אני מתקשר לבורא. לא כמו בתורות המזרח שאומרים, טוב, אז אני אפעל, אני אהיה חסד, אני אהיה כמו הבורא. אני לא צריך את הרצון לקבל, נבטל את הרצון לקבל. נהיה רק בחמלה, רק בקו ימין. אומרים לו, לא, זה לא טוב. למה זה לא טוב? אתה לא יכול להתכנס לטבע שלך. אז אומרים במלכות אדום, אומרים, אוקיי, אז אנחנו רק רצון לקבל. זה שיש רצון להשפיע, זה שייך לבורא, אני לא מתעסק עם זה. אומר, לא, אתה לא יכול להתעסק עם זה. גילית שיש לך גם רצון להשפיע. הרי רק דרך זה אתה יכול להתקשר לבורא. אז מה עושים? תלמד לשלב ביניהם. בא עם ישראל בקו אמצעי, אומרים, אוקיי, בוא, אנחנו נעשה את העבודה, אנחנו נשלב בין שניהם. שלכן ישראל נקרא תפארת גם, ונקרא מידת הרחמים. רחמנים בני רחמנים. רחמן זה לא אחד שחומל. יש הבדל בין רחמים לחמלה. חמלה זה רק חסד, רק השפעה. אתה לא שייך. רחמים זה כשגם אתה שייך. כן. הצבעת? אתה מצביע? שייך פה לשאול אני
מה היחס בין השיתוף לבין השבירה בעולם? במקום שאנחנו מנסים לעשות תיקונים, עלולים להיות גם קלקולים. לכן כשבאו לנסות לתקן מצד הנברא בתוכו שיש לו שני צדדים, אז יש גם קלקולים. כל הזמן שזה בא רק מלמעלה, שהקודים יותר זה קו אחד שבא מלמעלה, אז לא היה מקום לטעויות. לכן רק כשבאנו לעשות תיקונים בעולם הניקודים, אז התחילה להיות מציאות של שבירה, אבל זה לא חייב היה להיות. אבל שם עלולה להיות שבירה. אז מה עושים, יש בני אדם, מה עושים? אומרים, טוב, אני לא קיים, אני מוריד את הראש, בת יענה, לא מתעסק, עזוב אותי רצון להשפיע, רצון לקבל, תן לחיות מה שאני מרגיש וזה הכל. אז לכאורה הם אומרים, אז לא נשבר, אבל זה לא יעזור לך. ברגע שזה התגלה בעולם, אתה תצטרך להתמודד עם זה. לא תהיה לך ברירה. ואם תסתתר, זה יבוא אליך לבד. שואל פליקס, הקודים הם כמו משל לאמונה בבורא, ובאמת שאומרים, צריך לקבל אותה בשלמות גם אם אי אפשר לקיים את כולה? כן, זה באמת כך. הקודים הם כמו שבגלל שהדין אני לא יכול לפעול עליו, אני רק צריך להאמין שזה בא מלמעלה, זה נקרא קו אחד. אני עוד לא ממש שותף בעקודים, זה הכל בא מלמעלה. אוקיי. וזה שכותב, זה שאמרו חז"ל. בתחילה עלה במחשבה לברוא העולם במידת הדין. מה זה דין? אני רוצה לקבל והוא ייתן לי. ראה שהעולם מתקיים, למה? כי צריך השוואה צורה. ואי אפשר לעשות השוואה צורה על המלכות, כי יש עליה צמצום. אז העולם לא יכול להתקיים. אז אם אני לא משתמש עם מידת הדין, עם המלכות וגנסתי אותה בסיום רגלין, אז אין לכאורה בעיה, אבל גם אין תיקון. כי מה אני רוצה? לקבל במלכות להשפיע במלכות. מי זאת המלכות? אז תראו מה עשינו במידת הדין. באנו ואמרנו, יש לנו פה בעיה עם המלכות. מה נעשה איתה? ניקח את המלכות, שעם מידת הדין נשים אותה פה למטה, שהמלכות הזאת היא, יש איתה איזושהי בעיה, היא נקראת גדלות כלי הקבלה שהיא גנוזה בסיום רגלי. אז מצד אחד היא גדלות כלי הקבלה, אז אם אני רוצה להשתמש בה, אז אני אחטא, כי היא דין, יש עליה צמצום. אם אני לא אשתמש בה, אז אני אקבל רק בתת ראשונות, לכאורה, ואם אני מקבל רק בתת ראשונות, אז לא קיבלתי את האור הגדול, כי האור הגדול צריך להתקבל דווקא בכלי הגדול, אבל אני לא יכול להשתמש. מי זאת הנקודה הזאת? זאת הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, כמו שלמדנו בחלק א'. בחלק א' הוא שאל באות נון, שצמצם את עצמו בנקודה האמצעית אשר באמצע ממש. הוא אומר, מי זאת הנקודה הזאת? הוא אומר, זה המלכות הזאת שעכשיו נמצאת פה בסיום. הוא אומר, אם אני לא אשתמש בה, לא הגעתי למטרה. אם אני אשתמש בה, אני אחטא. מה אני אעשה? אז הוא אומר, ראה שבצורה הזאת לא מתקיים. מה זה ראה? לא ידע לפני כן שככה זה יהיה. אז מה התשובה? ראה, הכוונה היא שהנברא תפס שהוא לא יכול לעשות את התיקון אם הוא לא יגלה בתוכו עוד מידות. רק עם המידה של רצון לקבל אי אפשר לקיים את הבריאה כולה. למה? כי אתה לא יכול להשתמש בגדלות כלי הקבלה שלך. מה תגיד? אני אשתוקק מעט? אני אכבה את עצמי? לכבות את עצמי לא מביא לשלמות הרצויה.
מצד שני גם להשתמש ברצון הזה אני לא יכול. אז הפתרון היה להחליט את הרצון הזה גם בתת ראשונות, ודווקא הכוח שלנו להכליל את הרצון הזה של המלכות בכל אחד מהתת ראשונות אפשר לנו שבאמת את המלכות בינתיים לא נתקן. אבל מה נתקן? התכללות של המלכות הזאת על ידי זה שהיא התכללה בתת ראשונות. אז היא מקבלת את הכוח של התת ראשונות, שזה נקרא השפעה. אז היא לא תקיים את כל כולה, אבל היא תקיים חלק ממנה. ובינתיים אני אלמד להשתמש איתה דרך השפעה, עד גמר תיקון, שאז אני אצליח גם להשתמש במלכות הזאת. זה נקרא שראה שאין העולם יכול להתקיים במידת הדין. מה זה מידת הדין? שהגדלות כלי הקבלה רוצה הכל, אבל היא מצומצמת. אז אי אפשר לקבל את האור. או במובן היותר פשוט, אדם רואה שזה לא הולך באופן, אני משתוקק ויתנו לי. אני אהיה אנוכי, אגוצנטרי, מתחשק לי, אני אפשר על פי החשק, לא יהיה ככה תיקון. למה? כי אתה רוצה להתקשר עם המורה, אפילו מבחינה חברתית. אתה רוצה לקבל מחברך, אבל אם אתה רק תרצה לקבל ממנו, לא יהיה קשר, הוא יפסיק לתת לך. וגם אם תקבל רק ממנו, אתה תרגיש לכם ביזיון. אתה לא עושה כלום מעצמך. אז זה לא מתקיים בצורה הזאת. אז צריך למצוא פטנט אחר. זה אומר שלכאורה המאמר הזה קשה. מה זה רע שאין העולם יכול להתקיים? והקדים מידת הרחמים. וכי חלילה מחשבותיו יתברך, הם כמו מחשבת בשר ואדם שרוצה מתחילה לעשות כך, אלא שמתחרט משום איזה טעם ועושה אחרת. אז מה זה שאומרים, אמור חז"ל, בתחילה עלה במחשבה. מה זה בתחילה? תחילה זה נקרא סיבה ראשונית. זה הסיבה הראשונית לגימל הקווים. כי אם לא תהיה מידת הדין, איך אפשר לשתף אותה במידת הרחמים? לכן בתחילה, הכוונה היא, כדי שיהיה גימל קווים אחר כך, אז צריך להתחיל ממידת הדין. לכן בתחילה עלה במחשבה לברור את העולם במידת הדין. אם לא יהיה גילוי הפרטיות, לא יהיה מה לתת. מה זה עלה? עלה זה מבחינת ראש, ממטה למעלה. אז יכולה לשלוט מידת הדין, למה? כי אינה משפיעה ממטה למעלה על המעציל. והנאצל עצמו תרם יצא. אבל אם רוצה להוציא גם את הנאצל ממעלה למטה, שהנאצל יהיה שותף, אז חייב לשתף אותו עם מידת הרחמים. בהמשך נלמד שבגלל זה בגר אפשר לקבל חוכמה בלי חסדים, אפשר לשמש עם מידת הדין הזאת. אבל כשבאים לגוף לשתף את התחתון, אז אי אפשר בלי מידת הרחמים שיהיה לו, בלי שהוא יהיה גם משפיע. לכן אתה רואה כשאתה רוצה לשתף ילד, אתה אומר לו לילד, בוא נכין ביחד ארוחת ערב. והוא בא ושובר את הביצה ומדליק את האש ומערבב את ה... לא יודע מה, את הדייסה. הוא שותף. זה נכון, הוא לא עושה את הכל כמוך. האלון יעשה יותר טוב מאיתנו. אבל יש הבדל גדול לילד שאוכל את הארוחה כשהוא בישל אותה יחד איתך, או כשהוא לא עזר לך. אז למה זה כל כך חשוב? זה חשוב מכיוון שאנחנו רוצים להיות שותפים לבריאה. אחרת נרגיש לכם ביזיון. אז זה העניין ששיתף מידת הרחמים בדין. אז הוא שואל, אני עניתי פחות או יותר את התשובה בכללות, אבל עכשיו נראה תשובת הבעל הסולם. זה ארוך, אנחנו לא נגמור את כל זה היום, אנחנו נתחיל. אז השאלה הייתה בכי חלילה מחשבותיו יתברך כמו מחשבת בשר ודם, שרוצה תחילה לעשות כך אלא שמתחרט משום איזה טעם ועושה אחרת? וכותב בסוגריים, עיין חלק א', בפירוש המילות, תרם ואחר כך. ומה למדנו? מה זה תרם ואחר כך? זה עניין של קודם ונמשך. שעניין תחילה, הנאמר ברוחניות, פירושו סיבה
הוא מסובב. שם הסיבה נקראת קודם, והמסובב הנמשך ממנו מכונה בשם אחר כך. זה הסביר לנו בעצם לצורצורות על המילה תרם שנברו הנבראים. שואל, מה זה תרם? הרי אין זמן ברוחניות. שם דיבר, אמר שזה עניין של קודם ונמשך. באות א', באות ב', א', ב'. וזה שישמיעו לנו חז"ל, אשר הסיבה הראשונה של העולם, אתה נקרא, עולם הראשון, נאצל ויצא בבחינת כלי אחד לבד, המכונה מידת הדין. אלא רע שאין העולם מתקיים, דהיינו השלמות לא יכולה להתקיים בצורה הזאת, אלא השלמות תתקיים רק בשיתוף עם התחתון, ושיתוף הזה יכול להיות רק מצד השפעה, לכן חייב לערב את מידת ההשפעה בתחתון. על כן, מה עשה? עמד ושיתפה במידת הרחמים. סליחה, דילגתי. מבחינת כלי מלכות לבד, המכונה מידת הדין, אלא רע שאין העולם מתקיים, כלומר שאין בזה אותו שלמות הנרצה מבריאת העולם. זאת אומרת, אותה שלמות שאנחנו רוצים, היא לא יכולה להתקיים. אם לא נעשה את התפקיד הבא, על כן מה עשה? עמד ושיתפה במידת הרחמים. כלומר, לכן עשה זה גורם שיסובב ממנו עניין שיתוף של מידת הרחמים בדין. אז הוא אומר, מה זה נקרא שקודם בתחילה עלה במחשבה? מה זה בתחילה? סיבה. הרי אמרנו, זה סיבה ומסובב. המסובב לגימל קווים הוא שיצא קו אחד. אז זה נקרא שבתחילה עלה במחשבה. מה? הסיבה הייתה קו אחד. היא סיבה למה? לתוצאה, למסובב. ממנו לא למסובב. המסובב, המסובב שזה ג' קווים. זאת אומרת, קו אחד זה סיבה לג' קווים. זה נקרא קודם. שסובב ממנו עניין שיתוף מידת החמים בדין. שמחמת זה יצאו ונעצו עשר ספירות אורות וכלים כנ"ל בשלושת הקווים חסד, דין ורחמים. חדר, חסד, דין ורחמים. ואותו העניין רמזו חז"ל גם כן במקום אחר בשינוי לשון. ראה לשון אבות, ראש פרקי משנה א', שכתוב שם בעשרה מאמרות נברא העולם, והלא, מי זה העולם? העולם הכוונה היא בג' קווים, למטה מבריאה יצירה ועשייה. בעשרה מאמרות נברא העולם, והלא במאמר אחד יכול להיברות, אלא להיפרע מהרשעים, שמאבדים את העולם שנברא בעשרה מאמרות, וניתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים העולם שנברא בעשרה מאמרות. כך כתוב שם, מסביר. עד כאן לשונו. עשרה מאמרות פירושם עשר ספירות כאן עוד. ושואלים, מאחר שהעולם הקדמון נברא בסוד מאמר אחד, מה זה עולם הקדמון? לא עולם של הקופים. לא ציוויליזציות מוקדמות. אלא מה זה עולם הקדמון? אק. למה זה נקרא קדמון? כי מה זה קדמון? מלשון קודם ונמשך. סיבה. מצוין. סיבה. הסיבה הראשונית לעולם היא עולם אדם קדמון. זה גם השורש. שעולם הקדמון נברא בסוד מאמר אחד, דהיינו בסוד כלי אחד בלבד. בכלי מהלכות כנן. אם כך, שואל, למה נשתלשלו ויצאו ממנו עשר ספירות? למה יש פרטים, שואל, ולא מספיק כלל שהיא תפיסת הבורא, שצריך גם את תפיסת הנברא, דרך פרטים. כן, השאלה ברורה? כי אנחנו קצת מפרטים את השאלה הזאת במובן אחר. כי הוא שואל, מה זה נברא במאמר אחד? כלל. מה אומרים לך? המאמר אומר, תהיה אדם טוב.
אמר, טוב, אבל תסביר לי, מה זה להיות אדם טוב? מה הכוונה תסביר לי? תפרוט לי את זה. מה הכוונה תפרוט לי את זה? איך זה מתבטא אצלי? מה אני צריך לעשות? איזה שלבים? ממה זה בנוי? מה החלקים המרכיבים? איך הם מתחברים יחד? מה ההשלכות הקרובות של זה? מה ההשלכות הרחוקות של זה? איך זה מתחבר עם דברים אחרים? זה נקרא פרטים. למה אנחנו צריכים את הפרטים? כי אנחנו יצורים מורכבים, והתפיסה שלנו זה היא מהפרטים אל הכלל. לכן צריך את הפירוט הזה. ועל זה תרצו להיפרע מהרשעים. ולתן שכר טוב לצדיקים, כלומר, כי מחשבתו של הבריאה, מחשבתו של הבריאה שהיא, כדי לענות לנבראיו, אינה מתקיימת בדרך אחר, אלא בהנהגת שכר ועונש. שכר, מהו השכר? הראית לי פרטים. איך בפרטים אתה מראה לי שכר ועונש? אם כופפת את הפרטים לכלל, והשתמשת בהם בשביל אותו כלל שממנו הם יצאו, אז יצאת צדיק. ואם לא, לקחת את הפרטים ועשית מהם פירוד, זאת אומרת, כל פרט עומד בפני עצמו, והוא שייך לעצמו, ויש חופש הפרט, אז יצאת רשע. זה נקרא עונש. אז אלא בהנהגת שכר ועונש, דיינו, 10 ספירות, שהוא הנהגת ג' הקווים, חסד דין ורחמים. ורחמים זה הבדיקה, זה המשפט. ועל כן, עולם אדם קדמון, עולם הקדמון שלא היה שם אלא כלי מלכות בלבד, הוכרח להשתלשל ממצב למצב עד שנעצו 10 הספירות. שוסות שתופעים מדעת הרחמים בדין. מה זה הוכרח? האם יש איזשהו כורח בעליון? הוכרח, הכוונה היא, מצד השכל מוכרח שתהיה סיבה כזאתי, כדי לקיים את מטרת הבריאה לטיב, לנבריו, זה מוכרח. כי מה זה מוכרח? שלמדנו בחלק ב', באות ב', שרצון בעליון הוא כוח מחייב בתחתון. זה נקרא מוכרח. הוא מוכרח כי הייתה בחירה ביתר דבקות. אם הייתה בחירה ביתר דבקות, או אם הבורא ברא את הבריאה כדי לטיב לנבריו, זה צריך להתקיים בסוף. זה נקרא הוכרח. אז הוכרח להשתלשל ממצב למצב. עד שנעצו 10 הספירות שסורת שתיות מדעת רחמים בדין, המגלה להנהגת שכר ועונש. כל מה שקורה באק הוא דין. אפילו מידת ההשפעה. למה? כי אין בחירה. יש רק מצב אחד. אין רשע וצדיק, כולם שם צדיקים. גם אי אפשר להגיד בעצם שהם צדיקים, זה פשוט קורה. זה כמו שתגיד על עובר שהוא צדיק, הוא לא צדיק, העובר. הוא כזה. וג' הקווים מציינים של הנברא ניתנה בחירה, ותם לבחירתו תהיה הנהגתו. לפי זה אתה גם יכול לומר כך, כל מה שמגיע אליי זה כמו עקודים, זה קו אחד. אם אתה משתף גם את עצמך בתפיסה של מה שקרה, אז אתה בא לג' קווים. שם אתה יכול להיות גם רשע וגם צדיק. כי יש שם כבר ג' קווים. השאלה אם אתה תלמד להכליל את שתי התפיסות שלך, גם שהעולם מעורר אותך להגיד, אני רוצה שזה דין, וגם התפיסה שלך, שיש לך מטרה, להיות משפיע. תגיד, אני אירוב, אני רוצה להשפיע, איך תשלב את שתיהם? זה אומר שתהיה לך התייחסות כזאת שמשלבת גם את מידת הדין וגם את מידת הרחמים. טוב, אנחנו נאלצים לעצור כאן, כי תם לנו הזמן, וניתן שאלות חזרה. מה? אפשר עוד שאלה? בבקשה, כן. העניין של השיתוף במידת הרחמים. אני חושב שלא שומעים. העניין של השיתוף. בתחילה, שאני אומר בתחילה, אז אני מבין שזו הסיבה הראשונית.
ועכשיו, אם אני משתף עם דת הרחמים, היא הופכת להיות הסיבה הראשונית? זה שיהיה לך רצון לקבל שהדין, היא הופכת להיות סיבה ראשונית. אבל היא סיבה בתוך המסגרת של בחרת ביתר דבקות. כדי להבין, אפשר להביא דוגמה, אני יכול... אפשר, מתעורר ברצון לאכול. זה מידת הדין. נכון. עכשיו, אם אני משתף את הרצון הזה במידת הרחמים, אז מה קורה כרגע? מה הופך להיות סיבה ראשונית? זה עדיין סיבה ראשונית, זה שאתה רוצה לאכול. עכשיו, אתה אומר, רגע, בוא נעצור את זה, אני גם רוצה להיות משפיע על הנחת רוח לבורא. איך אני משלב את זה שאני רוצה להשפיע על הנחת רוח לבורא, ואני גם רוצה לאכול? אני מברך, ואני אומר, אני רוצה להשתמש ברצון לקבל שלי, כדי שאיתו אני אשפיע על הנחת רוח לבורא. לא רוצה לבטל, לא אגיד אני לא יוכל, כי אני לא רוצה להשתמש במידת הדין. אני רוצה להשתמש באכילה, אבל כדי להשפיע על הנחת רוח לבורא. כן, אני מבין את זה. זאת אומרת, אז מה זה... אז בעצם יוצא, אם אני מבין נכון, שעכשיו הרצון לקשר עם השם יתברך, זה הופך להיות הסיבה של ההשתוקקות? לא, חשבתי לפני כן שאם אני אקבל את ההערה, אז כשאני מקבל את ההערה, אז יהיה טוב, הבורא ייתן ואני אקבל. וזה אתה צריך להרגיש בהתחלה ככה, זה מידת הדין, אבל אתה לא תצליח. למה? כי אתה צריך גם לפעול מצד עצמך, כשאתה בא לפעול מצד עצמך, אתה צריך לעורר את מידת ההשפעה, כי היא מחברת אותך לבורא. ולכן אתה צריך לפעול עוד משהו, לגלות עוד משהו בתוכך. ברגע שרק מגולה לך הרצון לקבל שלך, שזה מידת הדין, אתה לא תוכל רק עם זה לקבל את ההטבה מהבורא, לא תוכל להתקיים מטרת הבריאה. שואלים, למה יש פרטים ולא מספיק כלל שהיא תפיסת הבורא? אז ענינו, כי התפיסה של הנברא היא מהפרטים אל הכלל. רק הכלל זה מצד מה שהעליון נתן. פרטים זה מצד מה שאני משתף את עצמי. אני לא יכול לתפוס רק בצורה כללית, כי אני לא משתף את עצמי. כי אם אני משתף גם את עצמי, אז יש אותו ויש אותי, יש כבר שניים. אז זה כבר פרטים. רק בגלל שאנחנו מורכבים, אז צריך גם את כל הפרטים האחרים. אפשר שוב את ההגדרה, מתי יצאת צדיק, מתי יצאת רשע? כן. אם הפרטים האלה, שיתפת אותם ופעלת אותם במסגרת הכלל, יצאת צדיק. לקחת את הפרטים האלה והפרדת אותם מהכלל, יצאת רשע. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מהו המקום ומהי התכונה שנקראת עקודים וכן נקראת קו אחד? שאלה שנייה, מי הם העולמות הנקראים עקודים, נקודים וברודים? שאלה שלישית. מה גרם למעבר מכלי אחד לעשרה כלים, וכיצד זה קשור לג' קווים. שאלה הבאה, הסבר, מה הוא בתחילה עלה במחשבה לברוא עולם במידת הדין, וראה שאין העולם מתקיים. והקדים מידת הרחמים ושיתפה למידת הדין.
וכי חלילה התחרט הבורא, או לא ידע מלכתחילה מה הולך לקרות. עד כאן היום, תודה רבה.